Ouvrons la porte et sortons un moment. Ouvrons quelque chose d'offre. Réveille-toi. באתי, ניסיתי לחשוב את מי אני הולכת לראות ולא כל כך הצלחתי לעלות פרצופים ואני בהלם ממי שאני רואה פה, ממש. מה זה, קשה כאילו לדמיין דבר כזה? כן, קשה לדמיין את מי אתה הולך לראות כי אתה לא זוכר 20 שנה אחורה מי היה איתך בדיוק, אולי את הקרובים ביותר כן, אבל בסך הכל מדהים, פשוט מדהים, שפו. עשרות שנים. איך הרגשת לבריאות אותם אחרי כל כך הרבה זמן? מקסימה, נהדרת, מתרגש.
אנשים שלא ראינו שנים, וזה מרגש, וזה כיף, וזה אחלה, וזה שווה הכל. סוף סוף בערב והשפט, סוף סוף ראינו. תשאל אותו, הבחור הזה מאוד מיוחד, יש לו דבר על כל דבר. אין כבר, תשאל אותו, תשאל אותו. בדימונה, אני לא יודע, תסבירי לי מה עומד. אז איפה גדלת? קודם כל, אם לא גדלת בדימונה, זה פספוס. כמו שאני מרגיש, את צודקת. אני רוצה לספרי לי את מה קורה פה. מה קורה פה? קודם כל, זה לראות הרבה אנשים שחלק אתה מכיר, חלק אתה לא מכיר. הרבה אנשים בלי שערות, הגברים עם קרס, ואנשים לראות פי מאה יותר טוב. האמת שנחמד, כן, זה דרור! אני לא